כן, לוזרדו. הוא דפק איזה 3 SDs, ולקחתי את זה בקלאץ'. בסדר, לא נורא. הכל טוב. ואחרי זה שיחקתי נגד... אידו, אקסידו. אני לא מכיר את הסטיב מצ'אפ בכלל, לא עושה להשחק נגד סטיב טוב בחיים. כמו כולנו, חוץ משמש, מסתבר. כן, אז אידי בילקד את. רגע, שיחקת רוי, נכון? כן. יפה מאוד. מזל טוב. חבר'ה, הוא הגיע מהקלן המפורסם של אני עייף. בקרובטל הראשון. וואו, קלן אגדי. נוסטלגיה. מלא בכישרונות ואנשים נהדרים ויפים. ושמקס. ושמקס. גם שמקס היה שם. חשוב לציין. חשוב לציין מאוד. אבל זה משחק? אני לא חושב... אתה יודע, אפשר לקרוא לזה משחק, אם אתה ממש... שמע, הגיימפליי מקזויה זה מה שהיית מצפה במשחק. זהו. כן, זה קטע. אבל המריו עושה, לא עשה פיירבול בכלל, אז אני חושב שזה לאג טסט. כן, אה? לא, אבל זה, כן, כן. בלנדוקס ארד הגיע מקום 13. למעשה כך. למעשה כך, עם אפסט על לוזרדו, שיש האומרים שהוא עשה הרבה SDs, אני חושב שארדוש פשוט טוב מאוד. זה האלמנט של ההפחדה, זה חשוב מאוד. זה האלמנט של ההפחדה. זה... לפעמים צריך לנצל את זה לטובתך, אין מה לעשות. תחשוב שאו שאתה... או שאתה כאילו עושה 3 SDs, או שרוי הורג אותך בסייד בי ב-60. על אחד מהם אתה, על שניהם אתה יכול להתלונן, על אחד מהם זה מוצדק. זה תמיד לאגור את הג'ונים שיהיה לך לאחר כך. כן, זה מעולה. כאילו, לוזרדו בעצם הרגיש שהוא הולך להפסיד, אז הוא אמר, בסדר, נו, בוא נפתח קצת ג'ונים, יהיה טוב, זה... שימו לב, אינטנס גיימפליי של לב יאר ומספריים, ויאן מנצח! וואי וואי וואי. אני חושב שהמנטליטי קצת תעבור, יש לו בעצם, הוא בעצם מקבל קצת בוסט מלנצח את האבן יער ומספריים, שזה תמיד יפה. כשאני מנצח אבן יער ומספריים, אני בא, ראונד סטארט, בא, קופץ, זה ידוע, זה מביא את הבוסט של ה... האסטרטגיה שלי באבן יער ומספריים זה ללכת בולס טו דה וולס, ואז לעשות מספריים בהתחלה. אף אחד לא עושה את זה. אז זהו. מוות? או זה, אני אוהב את החצי חצי הזה, אני אוהב את האימור הזה. זה, כן, go big or go home כזה. בדיוק. קלאסי, קלאסי. קיצר, אני חושב שהמומנטום של האבן יער ומספריים ימשיך ויתקדם למשחק. נראה לי הגיוני מאוד, שאתה יהיה מאוכזב כל כך מהפסד של אבן יער ומספריים. כן, רק שהטאג שלו לא עכשיו תה, זה פשוט השם נכון, שלו יורי. נכון, יורי, נכון. הוא שינה את השם. כן. אגב, אני מצטער עם, אני מצטער לגרסה העתידית שלי, יורי, עוד פעם, שעושה לזה ווד ריוויו. הוא החליף את השם לא מזמן, וזה עדיין חדש לי, אז אני אשתדל. בסדר. Okay? סבבה, מצוין. מה נגיד כזויה? אני מאמין ש... יש ליורי זמן יותר קל נגד... עם קזויה נגד מריו, זה נשמע לי הגיוני. זה נשמע לי מאוד הגיוני, למרות ש... אני לא יודע, פוקימון טריינר, הסקוורטל מתנהג כמו מיני וריו, אבל הייתי אומר שה... אופ! אוקיי! התחלנו בהתחלה מאוד מאוד מעניינת, הוא כמעט לקח לו שם סטוק, ניסה לעשות שם צ'יז מוקדם, מעניין. טוב, ג'יזוס קרייס, עוד מכה אחת הוא הורג אותו. ריפ. כן, עוד לא ריפ. האמת זה היה קרוב, אבל כן. יש לוואריו, אלא יש למריו, אחלה ריקוברי. מעניין מה שהם עושים, זה היה... ביי מעניין. היה שם טונט, אוקיי, מעניין, אבל עכשיו המריו קומבואים. אוקיי, יאן התעורר. יאן התעורר מוקדם. בוא נראה את זה. מחפש מאוד מאוד אגרסיבי שם. וואה, הרול בפנים הזה היה מסוכן. אם הוא היה תופס אותך עכשיו עם איזה... לייטנינג היה הורג אותך. אוקיי, אבל זה אמור להיות מה... לא, לא, זה לא... כרגע, זה מפחיל לשחק נגד קזויה. בדיוק בזמנים האלה, יש לו את הרייג' דרייב הזה, כל מה שאתה עושה. הוא יכול לבלוע עליך כל מהלך, לא משנה כמו... אתה רוצה לעשות את הבאקר של קלאוד, אחד המובים היותר סייף במשחק הזה, הוא מתעלם, הוא אומר לך, לא אכפת לי מזה, אני קזויה מישימה ולא אכפת לי מכל מה שאתה זורק, אני יכול לעשות את זה, זה יהיה אינטנג'בול פריים 1.
אתה רואה את הפחד על ה... על הגיימפלי של יאן, אתה רואה שם את תיאסר ריגרבין דברים כאלה, יאן לא מנצל את זה בכלל. אבל מה שכן, יאן שחקן שברגע שהוא... הוא מאחר להתניע לדעתי, אבל כשהוא מתניע הוא אכזרי, זאת הסיבה שהרבה מאוד מהסטים האלה מסתיימים בסטוף שלוש, בעצם במשחק חמש בעצם. אבל בינתיים אנחנו נראה שהוא יצטרך יהיה לזה בעייתי. מעניין מה שהלך שם. כן. מאוד מעניין מה שהלך שם. מאוד מעניין מה שהלך שם. האינפוט, האינפוט גרב הזה שולח באנגל מאוד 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 מפחיד, ואחרי זה, אני חושב שזה היה סקר פקטור מהדאונר. כאילו זה היה... תהי, אני מניח, ידע את הסיטואציה, אמר, אוקיי, למריו אין את הריקאברי הכי טובה בעולם, יש פה שתי אופציות. אחת, הוא נכנס אליי כי אין לו מה לעשות וימות מהדר. שתיים, הוא יכבד את הדר ואז ימות. זה מאוד מאוד, שאלה מאוד מאוד קשה, אבל התשובה היא אחת, וכשאתה משחק נגד קזויה, זה תמיד אותה התשובה, זה מוות. אוקיי, אבל עכשיו אנחנו חוזרים לסטייג' פחות גדול, אותו הממדים בעצם פחות גדול. האם זה, אני לא יודע אם בכלל זה לטובת מריו, זה ממש ססי מה שהולך פה. מעניין אותי מה היה קו המחשבה של יאן פה, כי הסטייג' יותר, היית חושב שסטייג' יותר נמוך, יותר קטן, זה יתרון לקזויה, אבל יכול להיות ש... חוץ מטאונן סיטי, אלו טאונן סיטי, חוץ מיושיז כמובן, שפשוט התקרה הנמוכה ושמבלה לבר את היתרון. לא, אני מדבר כאילו על הסטייג', הסטייג' פה מאוד מאוד קטן. כן, אני אומר, יושי זה הסטייג' הקטן היחיד שאני אומר, וואלה מריו, כן. משחק מאוד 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 סבלני מצד תאי, כרגע ביתרון מאוד טוב, אבל הנה, או פספסת אלקטריק ווינד גוד פיסט קומבו הזה. כן, אבל... וואי, אני רואה שיאן ממש קשה פה להשיג היטס בניוטרל, זה קצת מוזר לי, במיוחד שאתה משחק עם מריו פה. אני אגיד לך מה, אני חושב שיאן כרגע מכבד לאללה את קזויה. זה כל כך כל כך בעייתי כשאתה דמות שיחזיק בלי הקומבו גיים שלו, הוא לא עושה, הוא לא נותן לך לעשות הרבה דמג' ונגד קזויה שכל מכה זה מכה וכל מכה עושה קומבו, אז אתה מגיע לסיטואציות כאלה שבו משחק שני ברציפות ויאן עדיין לא לוקח סטוק אחד במשחק הזה, בסט הזה, סליחה. אבל מה לא הזמן זה אם לא עכשיו בעצם, אבל זה מפחיד. כן. אני לא יודע למה הוא לא... היה לו שם את ה-True Rage Drive, אני חושב שככה קוראים לה מתקפה? היה לו את זה כ-True, אוי, עכשיו מחפש את זה, אבל זה מאוחר מדי. הסכנה נעלמה וזה יהיה מוות! סוף סוף סטוק ליאן. בואו נראה אם הוא יכול להמשיך את המומנטום פה. כן, צריך לזכור שזה מריו, ומריו כמו מריו יכול... אתה יכול לא להסתכל על המסך לשנייה ומריו... מוביל ב-33%, עושה לך קומבוי מפה ועד הודעה חדשה, אחלה קפיסה. אוקיי, כרגע... אוי ואבוי, פישול קטן מצד מריו, מצד יאן. מריו. המריו. מריו משחק בתור יאן. תשמע, הוא די הרפרזנטטיב של מריו בא. וואי וואי, זה מאוד מסוכן להיות במצב הזה. מאוד מאוד מסוכן. ו... אוקיי, הריברס, הפר הזה אני מניח שהוא דעה בטעות, אבל איך שהוא יצא לטובתו, עובד לו. יאן מתחיל להיות... מתחיל לדרוק פר עם פאניקה. מתחיל להיות קצת נואש, כן, הוא מאוד מאוד בפאניקה, הוא מאוד מאוד בפאניקה, הוא יודע ש... אחרי ה... כאילו, יש לו עוד הסתמנות אחת, אחרי הסטוק הזה, אם באמת יאן לא יצליח במשימה שלו, הוא יודע שהוא יהיה על הקרשים של ווינרס, אבל... והנה זה המוות. זה בהחלט הסטוק, יאיקס. איי, איי. גרב כזה. לא נורא. טוב, 2-0 ליורי וזהו? זה הסט? לא, זה best of 5. best of 5. אוקיי, סבבה. טופ 12. טופ 12. אחלה טופ 12. נחמד. best of 5 מטופ 12, כן. מעניין, מעניין. רק רציתי לראות שלא עשו לי סקאם, כי הלכתי 2-0 עליי, אתה יודע.
אולי היה לי עוד הזדמנות אז, אבל לא. זה רק מטופ 12. אוקיי, אנחנו עוברים ל-PS2, מעניין. עכשיו, זה הסטייג'ים שבהם יאן באמת מצליח לעשות, מצליח לנצל את כל המריו-יות שבו, כי הבעיה היא נגד קזויה שאתה צריך להיזהר מאוד מלשחק את המשחק שלו. אם קזויה משחק את המשחק שלו, יש הרבה דמויות שעושות את זה, אני משחק דמות אחת שעושה את זה, אסור לך להיכנע למשחק של היריב, זה כל כך קשה. באמת שככה. אני מרגיש ששחקתי נגד עידו, זה פשוט... כן, סטיב זה אחד ממש מהם. ממש מרגישים את זה. והנה עכשיו הקומבו גיים, אוקיי, יודע ש... יודע לשחק טוב מאוד נגד הניסיונות לגרב של יאן, הרי זה בדיוק מה ששחקני מריו רוצים. וואו, כמעט הסטוק שלו הלך באיזה 20 שניות, אימא ל... כן, זה מפחיד מאוד נגד, לשחק נגד קזויה. בכל שנייה אתה יכול למות. וואו, וואו, וואו. אוי, ואבוי, אני חושב שהוא... והיה שם רול סאסי? לא, היה לו את הקיל הזה, אבל הוא לא היה פתוח, אבל האפ סמש. האפ, הבי, כן, הבי, וואו. הבי של יורי. הצליח לקחת את זה. מפחיד מאוד, מפחיד מאוד לשחק נגד יאן, מפחיד מאוד להיות מינוס טוק נגד קזויה. אוי ואבוי, זה... מה זה הפאניקה הזאת? אני לא מבין מאיפה מגיעים האפים האלה. אוקיי, זה קצת... אבל הפייר הזה, הניסיונות, בואו נראה מה יהיה פה. בואו נראה אם יאן יצליח להחזיר פה. זה החזיר אותי טיפה לאיזה שהוא סט הפייר שם. אוקיי, אבל זה יקח לו גם את הסטוק השני, הוא כמעט שוריד. זה די מוזר טיפה, לא יודע איך הוא מת מזה. מעניין, מעניין. לא, זה מוב חזק. אוי ואבוי, אוי ואבוי. זה ממש מרגיש, אני מרגיש שהוא ביום רע פה. לא, אבל זה האסקייפ אופשן של מריו, ו... תהי... יורי יודע לעשות להם בייט בצורה מאוד מאוד טובה. זה... כשאתה משחק נגד דמות עם אסקייפ אופשן טובה מאוד, עד כדי... אוי ואבוי, אוי ואבוי. זהו, זה הסוף. עצוב מאוד. הטריסטוק בשביל לסיים את הסט, וואו. טוב. וואו. וואו, וואו.